לא, לא. עכשיו אתה תקשיב לי. שופ 5 הוא אתר קניות רציני. אם מוצר נמצא אצלנו בטופ 5, זה רק כי בדקנו אותו והשארנו אותו. אני לא יכול לקדם לך את זה. ביי, סבא. היי, יוטפת, סיימתי לבדוק את הרחפנים? מהטופ 5 של הרחפנים? את זוכרת שאני יוצא לאירוע היום, כן? סורי, מידן, הדס חולה ואין מי שיבדוק את המחלקים. מחלקים? כן, הם צריכים לעלות היום לאתר. אתה סוגר לי את הפינה? תודה. יוטפת. שטויות, אחי, לא נורא. תחליק. בדקנו את כל המוצרים. כן, את כולם. תכירו את שופ 5, אתר הקניות החדש של ישראל. אספנו, בדקנו ודרגנו אלפי מוצרים כדי להביא לכם את חמשת המומלצים בכל קטגוריה. שופ 5, רק המוצרים שבטופ טופ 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 טופ. סיימתי עם המחליקים. אני טס לאירוע. חפשו עכשיו שופ 5.